דבר תורה קצר על פרשת השבוע, פרשת ויחי. בברכות שיעקב אבינו מברך את השבטים, הוא מברך גם את יהודה בנו, והוא אומר עליו את הפסוק בפרק מ"ט פסוק י"ב: "ככלילי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב". הפשט הפשוט של הפסוק זה הכוונה שבימות המשיח יהיה כל כך שפע גדול, שבעצם מלך המשיח יצא משושלת יהודה, יהיה שפע גדול שהאנשים יראו כל כך מהירים, כביכול מרוב שפע שיש להם, יין וחלב וכו' וכו'. אבל חז"ל דרשו מהפסוק ולבן שיניים מחלב במסכת כתובות, דף קי"א עמוד ב'. חז"ל דורשים, אמר רבי יוחנן, טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקהו חלב. אדם שבא ומלבין שיניים לחברו, מה הפירוש? רש"י מביא, מסביר שהכוונה מאיר לו פנים. זה עדיף מאשר בן אדם עכשיו בא נותן לו כוס חלב, שהוא גם אוכל וגם שתייה, הוא גם מזין, הוא גם מסייע. הבן איש חי אומר חידה, איך יכול להיות שיש אישה אחת שלא הכילו אותה ולא השקו אותה והייתה בבית האסורים, ועם כל זה היא הצליחה להחזיק מעמד הרבה זמן? אז הפתרון של החידה היא שאימא שלה הייתה באה ומניקה אותה מדי פעם, אפילו שהייתה גדולה, ועל פי הדין, על פי ההלכה, אסור לנוק מאישה ככה. לשתות חלב זה דבר אחד, ולנוק מאותו מקום זה איסור. אז עם כל זה, האישה הזאת חיה, למה? כיוון שהייתה פיקוח נפש, אז היא ינקה מאימא שלה, אפילו שהיא גדולה, וככה היא חיה, כי החלב הוא מזין, יש בו גם אכילה וגם שתייה. אז פה כתוב, טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקהו חלב. כדומה לזה יש במסכת קלה רבתי, פרק ד' הלכה ח', בשינוי קצת, גם באלקוט שימוני, פרשת ויחי רמז קס, על הפסוק. עכשיו הראשונים אומרים שהגדולה שאדם מלבין שיניים זה לא דווקא לחבר שלך, אלא גם כאשר בלבך אינך מחבב את פלוני, ואתה לא אוהב אותו. הוא הציק לך, הוא הפריע לך, הוא עצבן אותך, הוא כעס עליך, הוא רעב, הוא לקח לך דברים שלא שלך. גם אז אתה צריך להסביר לו פנים. בעבוד הרבי נתן, פרק י"ג, ברייתא ד' מובא, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות כיצד, מלמד שאם נתן אדם לחברו כל מתנות טובות שבעולם, ופניו כבושים בקרקע, מעלה עליו הכתוב כאילו לא נתן לו כלום. אבל המקבל את חברו בסבר פנים יפות, אפילו לא נתן לו כלום, מעלה עליו הכתוב כאילו נתן לו כל מתנות שבעולם. בא לך חבר, אבל אתה אומר לו, אין לי מה להגיש לך כל כך, לא עשיתי קניות, אבל מקבל אותו בסבר פנים יפות, תודה שבאת, התגעגעתי וכו' וכו'. הוא מעדיף את זה מאשר שאם אתה תגיש לו כל מעדני העולם עם פנים כבושות בקרקע, כאילו אתה עושה טובה לאנושות, ואתה משדר לו כל הזמן שאתה רוצה שהוא ילך. כמה חשוב הדבר הזה, להלבין פנים, להלבין שיניים לחבר, להגיד בוקר טוב, להגיד שלום, לעורר גם כאלו שאתה לא כל כך אוהב. והדבר הזה יגרום הרבה הרבה שלום בעולם, הרבה אהבה ואחווה בין איש לרעהו, בין אישה לחברתה. ולזכור, טוב המלבין שיניים לחברו יותר ממשקהו חלב. הלבנת שיניים, חיוך אחד, יכול לבוא ולהאיר בן אדם ולפתוח לו את העיניים. הנה הבן אדם הזה אמר לי בוקר טוב. הבן אדם הזה בעצם הוא זה שגרם לי היום לחייך. אז אני אתחיל לחשוב על החיים. יש סיפור, אחד מאנשי הדור הקודם סיפר אותו, כשהוא היה בר מצווה, הסבא שלו לקח את רשות הדיבור במסיבה, ואמר, אני רוצה שתקבל על עצמך קבלה. איזה קבלה אתה מקבל? אבל מה שתעשה כל החיים? הוא חשב, הוא לא ידע מה לעשות, מה להגיד, משהו קבלה לפני כולם? מה אני אקבל? בסוף הוא אמר, אני מקבל על עצמי להקדים שלום לכל אדם. אמר לו הסבא, זה מתנה גדולה מאוד, זה קבלה גדולה מאוד, אני מברך אותך שתצליח. ואכן ככה היה, מאותו יום היה מקדים שלום. אותו נער גדל, נהיה איש, עד שנהיה שוחט. ושלחו אותו לארצות הברית, לשחוט שם באחד המפעלים הגדולים, והוא תמיד היה מקדים שלום לכל אדם. ימינה, שמאלה, יהודים, גויים, כולם. יום אחד, אותו בן אדם נכנס לאחד המקררים הגדולים, שם, עם אחד הפועלים, כדי לראות חלקים של בשר, מה חסר, מה יש, מה נמצא, מה לא נמצא. ועל המזל שלו, אותו מקרר נסגר עליו ולא יכל לפתוח אותו מבפנים. כמה שניסו והם הולכים וקופאים, והמקרר בפנים,
הוא היה מסודר בצורה כזאת שיש ליינים, כל מיני ווים של ברזל שמסתובבים, מספיק שוו אחד יתפס בהם, הם יתרסקו לבפנים נורא והיום. אבל היה מצב קשה ומנסים להתחמם וקופאים, וזה מינוס 20 מעלות, וזה מתגבר הקור, ואז הם מאבדים את ההכרה, אבל אחרי כמה זמן הוא מתעורר והוא רואה את עצמו בבית חולים, הוא אומר, איך ידעתם להציל אותי? מי שם לב? אז אמרו לו שהשומר, זה ששומר במפעל, הוא הגיע הביתה שלו ואומר, רגע, משהו מציק לו. מה מתברר? שאותו בן אדם שכל יום אומר לו בוקר טוב וערב טוב, שזה היית אתה, אמר לו היום בוקר טוב, אבל ערב טוב הוא לא אמר לו. הוא אמר, כנראה הוא נמצא במפעל. איפה במפעל? אבל לא ראיתי. הלך וחיפש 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 עד שמצאו אותך. כוחו של שלום, כוחו של גדול המלבין שיניים לחברו יותר ממשקהו חלב.